והדובר השני שאני רוצה להציג אותו בפניכם הוא דוקטור ניסים ליאון מסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת בר אילן, והוא חוקר בספריו את החברה היהודית המזרחית, ותוך כדי מחקר החברה היהודית המזרחית אני חושבת שאנחנו מגלים תובנות רבות וחשובות על רבדיה השונים ומרכבותה של החברה היהודית בישראל. בבקשה דוקטור ליאון. ערב טוב, בהרצאה הזאת אני רוצה להתייחס כמובן לספר של יוסי ורותי ודן. ואני מוכרח לומר שאני פחות אעסוק בהשוואה לעניין הרותרי, אבל יותר אני אקח לפחות איזה ארבעה דגשים שעולים מתוך הספר, ושנוגעים לחומרים שבמידה רבה יש בהם איזה דמיון מסוים לעבודות שאני עושה בשנה, שנתיים האחרונות. אולי נתחיל מהצד הזה, מהצד המתודולוגי. בספר שלי חרדיות רכה עסקתי בהתפתחות החרדית המזרחית, בעצם הייתי אומר במבנה הקהילתי או במסד האידיאולוגי למבנה הקהילתי, ויש דבר אחד שפחות התייחסתי אליו, זה הצד הנשי. ומהבחינה הזאת, מה שאני אעשה, אני אעשה את המעשה שלכם, אני אנסה להשלים את הדבר באמצעות ההרצאה כאן. זה דבר אחד. דבר שני, שאני לומד מהספר שלכם, וכמובן מחומרים נוספים, זה בעצם כוח ההתקבצות הנשית. דווקא בסביבה שהיא מאוד היררכית. כוח ההתקבצות הנשית, שבאמצעותו אפשר להוביל שינוי בחברה. אבל כאן אני רוצה לעמוד על איזה ניואנס קטן שקשור לציבור שעליו אני אדבר עוד מעט, או על התופעה שבה אני אדבר עוד מעט. אני לא בטוח שההתקבצות הנשית הזו מובילה לשינוי, היא כן מובילה לחיזוק הקיים. זאת אומרת, זו גם אפשרות שיכולה לעמוד בתוך החברה החרדית או החברה הדתית השמרנית בעד זמננו, זאת אומרת לא רק שינוי כסוכנות שינוי, זה גם יותר אפילו מסוכנות שימור, סוכנות של חיזוק הקיים. וזה מהבחינה הזאת, החיזוק הקיים, מהבחינה הזאת, אפשר לדבר עליו כחיזוק מדורג. כלומר, היו דיברו קודם על שינוי מדורג, אני חושב שיש פה חיזוק מדורג. והדבר שאני רוצה לדבר עליו, להתכנס לכדי כותרת אחת, ואני מכנה את זה כפמיניזם כשר בשיח רבניות מחזקות בישראל. איזה מזה אני רוצה לדבר? הפמיניזם כשר בשיח רבניות מחזקות בישראל. מטרת ההרצאה הזו היא תיאור פרשנות של מה שאני אכנה פמיניזם כשר, שאותו ניתן לחלץ משיעוריהן של רבניות מחזקות בציבור הדתי והחרדי בישראל בעשור האחרון. בדקות הקרובות אני אנסה לעמוד בקצרה על הרקע החברתי להתפתחות מה שאני אכנה דפוס הרבניות המחזקות. לאחר מכן נתעכב על המסר הדתי והמגדרי העולה משיעורי הרבניות הללו, ובסיכום אני אעמוד על מקומה של השותפות הנשית המוצעת בידי המחזקות ביחס לשאלה ותיקה יחסית במחקר אודות יחסי דת ומגדר, וזאת שאלת ההתאמה של המושג פמיניזם דתי לקהילות דתיות שמרניות. ההרצאה היא נסמכת על אינטגרציה של ממצאי עבודה אתנוגרפית ארוכת זמן, שכללה איסוף, קריאה, צפייה ועיבוד של חומרים טובים וויזואליים שנקשרים בשיעוריהן ובטקסיהן של שלוש רבניות מחזקות בולטות בחברה הדתית והחרדית בישראל, ימי המזרחי, אהובה ערד וורד ציאני. אני אתחיל במקורות ולאחר מכן אני אעבור למסר. על הרבניות המחזקות אפשר ללמוד מנוף המודעות הקיר ברחוב החרדי בישראל. בשנים האחרונות תופסות את מקומן של המודעות הגדולות המכריזות באותיות גדולות, בצבע זרחני, על מופעי החזרה בתשובה בהופעלתם של דרשנים גברים. אפשר למצוא מודעות גדולות לא פחות, המכריזות באותיות קידוש לבנה ובצבע מודגש, על מופעי שיעורים וטקס של רבניות מחזקות. ואני מדגיש את המילה רבניות, משום שהמילה רבניות מופיעה במפורש. היא מופיעה מפורש בפרהסיה הציבורית. כלומר, כבר כאן אפשר לראות איזה חידוש שנוגע לצד הוויזואלי של הדברים. לא מדובר בגברת אפרת ברזילי, או אפרת ברזל, סליחה, ולא מדובר בגברת ימי המזרחי ובגברת ורד סיאני, אלא מדובר במפורש במושג רבנית, ואין הכוונה היא שאשתו של רב. זאת אומרת, מקור סמכותה הוא בעצם בפעולה הדתית שאותה היא בעצם מובילה.
על אלה ניתן למנות מחזקות ותיקות כלי הקוק וימי המזרחי, וחדשות יחסית, כאהובה ערד, ורד סיאני, שמרית אוחנה, יפה כהן ושושנה מלול. ומוכרח לומר שבכל יום אני מגלה שם נוסף, כמו שדובר בתופעה שהיא מאוד נרחבת. וסביב פעילות המחזקות ניתן לאתר מפגש חוצה זהויות דתיות שאותה יוצרת הפעילות הנשית המשותפת. המפגש הזה מסייע להן להציג עצמן כמי שנושאות מסר רוחני אינקלוסיבי, שעל פניו, לכאורה, אינו מחויב לאינטרס כלשהו זולת החיזוק הדתי והמגדרי. אגב, מבחינה פוליטית, אנחנו ערב בחירות, העולם הפוליטי החרדי ער להתפתחות הזאת, ובאחרונה אנחנו רואים איך הוא מחבק בעצם את ההתכנסויות האלה ומנסה לגייס אותן למפעלים הפוליטיים שלו. אבל לא על זה אני רוצה להרחיב כאן. ניתן להצביע על שני מקורות בולטים ומיידיים להופעת הרבניות המחזקות, וזאת מעבר לרקעים האישיים ולמוטיבציות האישיות, שכמובן מלוות כל אחת מהן, ואני לא אכנס לכאן, לכל ביוגרפיה. האחד נקשר בתמורות בתנועת התשובה החרדית, והשני כרוך בהשפעת המגמות הפמיניסטיות הכלליות והתגובה השמרנית להן. אני אתחיל בתמורות בתנועת התשובה החרדית. כלומר שכל דבר, כל פרט שאני אומר כאן לגבי המקורות, אפשר להרחיב, הדברים גם כתבתי אליהם, אני לא ארחיב כאן לרק מסגרת הזמן המצומצם. לגבי תמורות בתנועת התשובה החרדית. הרבניות המחזקות פועלות בסביבה שאותה זיהתה בעבר תמר אלאור כמרחב נזיל שאותה מפתחת תנועת התשובה החרדית. במציאות זו טוענת אלאור, ואני מצטט, פועלים סוכני תיווך תרבותיים בעלי סמכות מדרגות שונות, ובהם גם לא מעט נשים. מקצתן נושאות במשרות מסורתיות ומוכרות, אחרות יצרו לעצמן תפקידים חדשים הצוברים הכרה, ויש שם המאלתרות בשולי המפעל מופעים מזדמנים ולא מקצועיים, סגור ציטוט. אלאור מייחסת למרחב הנזיל הזה את האפשרות המרחיבה את פח הפעולה של היחידים בתוכו. אני מוכרח לומר שאני, לראשונה, אני נתקלתי בטווח הפעולה הרווח הזה דרך דפוס שכתבתי לה בעבר, הוא נקרא המטיף האידיוט. זאת אומרת, העובדה שמישהו שמגיע מתוך הקהל בעצם בונה את עצמו כסמכות, ואפילו באופן מאוחר יותר כסמכות רבנית, ונוצר מתח מתמיד בין אותה סמכות רבנית מלמטה של אותו מטיף האידיוט, לבין הסמכות הרבנית הפורמלית, אבל לא ארחיב על כך בעניין הזה. תנועת התשובה החרדית, כמו תנועות תשובה יהודיות היסטוריות שקדמו לה, נושאת איתה רוח ואנרגיה יצירתיים המאתגרים לא אחת את הסדר הקיים. אמנם, תנועות תשובה יהודיות פעלו בעבר פעמים רבות אל מול השגרה הדתית וכאלטרנטיבה לה, לעומת זאת, נראה כתנועת התשובה החרדית פועלת דווקא לתיקוף וחיזוק שגרת החיים הדתית. אך בו בזמן, גם בתוכה נחשפים צדדים יצירתיים וחדשניים, כדוגמת הופעתם של אותם אדיוטות מטיפים, או סמכויות רבניות חדשות, החורגות מהדפוס המסורתי, וזה המקרה בעצם של הרבניות המחזקות. אז זה מקור אחד. מקור שני זה תגובה לפמיניזם הדתי הליברלי. הופעת הרבניות המחזקות אינה מנותקת מהשפעת המגמות הפמיניסטיות, הן בחברה הדתית בישראל והן מחוץ לה. בעשורים האחרונים אנו ערים התגברות הקולות בחברה הישראלית שילובה השוויוני של האישה במערכות חיים שונות. גם החברה הדתית אורתודוקסית בישראל אינה פטורה ממגמות אלו. למעשה, מגמת הפמיניזם הדתי בחוגים הליברליים בחברה הדתית בישראל, אני רוצה לטעון, לא פסחה גם על הגופים השמרניים בחברה הזאת. תחילה בחברה הדתית לאומית ועתה גם בזירות הפעילות של תנועת התשובה החרדית. אין זה אומר שכבר בעבר לא פעלו רבניות בתנועת התשובה החרדית. אולם הרושם הוא כי מוקד הפעילות התמקד בעבר בגיוס ובשכנוע להצטרף אל אורח החיים הדתי או חרדי. אני אומר את זה מתוך פרספקטיבה של מי שמלווה את המחקר של תנועת התשובה החרדית קרוב ל-15 שנה. בעוד שעתה מדובר הוא בעיצוב המגדרי של הסביבה החדשה שנוצרה מתוך מגמה של תיקון דתי כולל, ומתוך פיתוח של מה שבוני מוריס מכנה במחקרה לודות נשות חב"ד, פמיניזם שכנגד. במילים אחרות מדוברת על מהלך של פעולה נשית, דתית ושמרנית משותפת, הנרתעת מתיוגה כפמיניסטי, גם אם במידה רבה מבקשת לשמש לאלטרנטיבה, אם לא לחלוקות המגדרויות המסורתיות, הרי לדרך תפיסתן המסורתית. כעת אני רוצה לעבור למסר של הרבניות המחזקות. אני רוצה לעמוד על שני מסרים יסודיים העולים משיעורי המחזקות, ונדבר פה על שעות רבות של שמיעה וחסכות לשיעורים האלה.
באמצעים שונים, זה קצת מורכב, אבל נתתי איזה שני מאמרים, שם מפורט את המתודולוגיה, איך זה נעשה, נעשה בדרך די פטלטלה, צריך לומר את זה. המסר האחד הוא מה שאני אכנה לעשות אמונה, והשני הוא מה שאפשר לתאר כקריאה לשותפות מגדרית מבודלת. שני המסרים האלה מבטאים את מה שאלאור בעצם תיארה כמיצוי טווח הפעולה המגדרי המותר. כלומר, כפעולה נשית שמשותפת, שאינה מרחיבה את גבולות העשייה הנשית, אלא מעורבת באופן עצמאי בגידורם של הנוכחים, ובתוך כך מייצרת אנרגיה כמו פמיניסטית אורתודוקסית. אני אתחיל מהמסר הראשון, שהוא לעשות אמונה. רבניות מחזקות מעודדות נשים להסיט את עצמן מהרצון הפמיניסטי להשתלב בעולם העיוני, הגברי, אל השתקעות ביצירה ובעשייה שביניהם נתפסת כדתית נשית. זהו בעצם מעבר ממה שמכונה בשפה של הסוציולוגיה של הג'נדר, doing gender, למה שאפשר לכנות doing faith, בעצם לעשות אמונה. ארבעה מרכיבים בולטים בעשיית האמונה. המרכיב הראשון הוא הלימוד, והרחבת הידע הדתי המעשי. רשת הפעולה הנשית הדתית המשותפת, המתפתחת סביב שיח המחזקות, סבה על עולם השיעורים והתקסים של הרבניות. לרוב השיעורים עוסקים בפרשת השבוע, קטע מהמקרא, סיפורי מקרא ומדרשים המשמשים לפרשנות אודות חיי היום-יום. רוב השיעורים מכוונים אל המתרחש במרחב הביתים. תמות בולטות הן יחסי הורים וילדים, יחסים בין בני זוג, התפקוד הפונקציונלי של הבית, פריון וחינוך ילדים. בהקשר זה, אני אעיר כמעט במאמר מוסגר, כי אחד ההבדלים המשמעותיים בין דמויות רבניות העוסקות בחיזוק דתי לבין נשים רבניות העוסקות בחיזוק דתי ומגדרי נוגע לקריירה האפשרית של השיעור הקבוע אותו הן מוסרות, ואשר סביבו למעשה נבנה אט אט מפעלם. מחזקים גברים עשויים להתפתח מתוך מערך שיעורים פופולרי וקבוע אותו מסרו לכדי מערכת קהילתית חדשה ומאורגנת. מנגד, מערך השיעורים של נשים רבניות מחזקות, קריזמטיות ככל שיהיו, אינו יכול להתפתח לקהילה נפרדת. הוא כן יכול להתפתח לכדי רשת חברתית של שומעות ומתחזקות. אגב, חלק גדול מההתפתחות בתנועת התשובה, תנועת התשובה החרדית מזרחית שבה עסקתי בעבר, נקשר הרבה פעמים מפעלים מלמטה למעלה שמחזקים, שבעצם מתפתחים מתוך שיעור קטן, שהוא מתפתח לכדי פעילות חינוכית ומשם בעצם לבניית קהילה. אני יכול להביא כדוגמה כמה דוגמאות, למשל, את המקרה של הרב גבאי בנתניה, הרב שמעון גבאי, שנפטר לפני שנתיים. אפשר להביא כדוגמה את המקרה, כמובן, את הוותיק מאוד של הרב ראובן אלבז בירושלים, את המקרה של הרב חיים רבי בחולון, או יוסף מוגרבי. יש הרבה דוגמאות מהבחינה הזו, לאופן שבו שיעורים של חיזוק דתי, של חזרה בתשובה, מתפתחים לכדי מערכת קהילתית, וזאת בעצם התשתית שעל בסיסה מערכות פוליטיות, אם זה ש"ס או יהדות התורה, בעצם בעתיד יבנו את הכוח הפוליטי שלהם. מרכיב שני בעשיית האמונה הוא עשייה טקסית, נשית אינטנסיבית ויצירתית, בעלת משמעות תיאורגית. זו כמו מגבירה את עוצמת הקול המגדרי לטקסים הנקשרים למעגל החיים הנשי והמשפחתי, ומרחיבה בהם בצורה פרשנית ומעשית. בין הטקסים אפשר למצוא טקסים אתניים, כטקס החינה, הנוהג אצל קלות מיוצאי התימן, טקסים הלכתיים כטקסי טבילה במקווה בחודש התשיעי להיריון, טקסים של זמן דתי כגון מפגשי ראש החודש העברי, כשבצד הטקסים המסורתיים הזוכים להרחבה ולפרשנות נשית דתית אורתודוקסית, נמצא הרחבות טקסיות וסמליות של פעולות הלכתיות או חברתיות. בין אלה בולטים שניים, אני לא ארחיב בהם כאן, סעודת אמנים והפרשת חלה. המחזקות משתמשות בנוהג הטקסי כדי לחדש מערכי נשים, חיים נשים ולהרחיב בהם. האמונה היא כי כוחו של הטקס והשותפות הנשית בו יכולה לשמש ככוח רוחני המסייע בפתרון בעיות שונות במציאות הקיומית עם מה מתמודדת האישה, המשפחה, הקהילה, החברה והעולם. מרכיב שלישי בעשיית האמונה הוא ההצבעה על הבית כזירה בה האמונה מתורגמת לעשייה. המושג בית מוצג כמחצבה של שליחות רוחנית ועשייה קדושה. על פי גישה זו, אין הבית בבחינת מרחב שאליו נדחקות נשים ומוצאות בו את מקומן בו. הבית הוא מקום, משמש כמקום שממנו מתחיל תיקונו של העצמי ותיקונה של המציאות. הבית הוא בבחינת מוצב קדמי של תיקון המציאות והעולם, ומבחינה זו אין הוא מקום של נוחות ושקיעה, אלא מקום אקטיבי של לקיחת אחריות פרטית וציבורית על המציאות הרוחנית. כך למשל, כחלק מנטילת האחריות הציבורית,
עשוי הבית לשמש מקום לכינוסי נשים לתפילות, שיעורים, אמירת פרקי תהילים וכיוצא בזה. הבית הוא המקום שמערכת המצוות הכולה בו מפסיקה להיות עניין שגרתי והופכת להיות יסוד שבאמצעותו ניתן להפיץ את מעשה האמונה במסר החיזוק. בצד זאת, אני אעיר, הדקדקנות המלווה את עשיית האמונה כמו משתלטת על המרחבים המגדריים של הדת הביתית. היא מפקיעה אותה מהספונטניות, הנינוחות והאינטימיות הכרוכה בהם ומשלבת אותם לא פעם בדפוס תובעני וביקורתי שמגלה למעשה אורתודוקסיה כלפי המסורת. כלומר, היא מקום המבטא דרישה הלכתית פשוטה יחסית, המשמשת מקור למסורת אישית, משפחתית או ביתית, הופכת הדת הביתית למקום של קפדנות דתית, כפופה למערך של הוראות מורכבות ומדויקות. כך למשל, במונחיו של האנתרופולוג משה שוקל, אפשר לתאר כיצד כטקס הפרשת חלה, כמו גם טקסים אחרים במרחב הזה, הופך מחלק ממערך של מסורת לחלק ממערך של, מצוות. מרכיב רפאי בעשיית האמונה היא עבודת הסגולות והניסים. עשיית האמונה כמו משמשת שער כניסה אל מרחב נעלם, שבו הסמכות הגברית אינה מוחלטת, עולם הסגולות והניסים. את השיעורים והתקסים של המחזקות מלווה סוגה שניתן לכנותה סיפורי ניסים. אם אני אשווה את זה למשל סיפורי חסידים שמתארים לרוב את המופתים של הצדיק, הרי סיפורי הניסים בשיח המחזקות הם בעיקר סיפורים אנושיים, מעשי שגרה שבהם הנס הוא פרי אמונה עמוקה משנה את המציאות. אם סיפורי החסידים מתרחשים לרוב בעיירה אי שם, הרי סיפורי הניסים דווקא מתרחשים לא אחת כאן ועכשיו. הרבניות המחזקות נוהגות לשתף את הנשים בסיפור על אירוע פלאי שהתרחש בעקבות הדרכתן. מבחינה זו, נשים ששותפות לשיעורים האלה אינן חברות בקהילה של מבקשי נס, כניסוחה למשל שנת פלדבן בהקשר אחר. הן בעלות תפקיד משמעותי בקהילת מייצרי נס. דומה כי הפרקטיקה המדוקדקת של הסגולה, ייחוס כוח תיאורגי, משנה מציאות למעשה או לאמירה כלשהי, הופכת להיות מקבילה לפרקטיקה המדוקדקת של ההלכה, כשהדבר בולט במיוחד בניסיון להעביר את מערך הסגולות טקסטואליזציה. וכאן אני רוצה לעבור למסר השני, שותפות מבודלת. מסר החוזר ונשנה בשיעוריהן של רבניות מחזקות בדבר חלוקת התפקידים הרוחנית הטבעית להבנתן בין המינים. לגברים מיוחסת חשיבה שכלתנית וקרה, המוצגת לא פעם בקריצה כאטומה למתרחש מסביבה וכחסרת גמישות. לנשים מיוחסת חשיבה רגשנית וגמישה יודעת להתמצא בפרטי החיים הקטנים. הן היודעות להסתדר ולתמרן בכל מצב. הדיכוטומיה הזו מוצגת בשיעורים לרוב בנימה של ביקורת ולעיתים רחוקות אף בלעג. מצד אחד היא כמו חושפת אל חושת העולם המדומה כנשתת בידי גברים, מצד שני היא מקבלת חלוקת העבודה המגדרית המסורתית, זו המקבילה את הנשים למרחב הביתי, לעבודת החינוך בתא המשפחתי, ושולחת את הגבר אל עולם החוץ להתפרנס. התביעה להאחז בתמונת עולם מגדרית מהותנית, הנאמנה לחציצה כמו טבעית בנשים לגברים, תבועה גם ביצירה הטקסית המפותחת בשיח המחזקות. אם גברים מיועדים להתמחות בלימוד תורה או לאבות סוכני ידע תורני במרחב הביתי והקהילתי, הרי הנשים מיועדות להפוך למומחיות טקס ולסוכנות אמונה. על פי שיטה זו, תרת המבנה המגדרי המסורתי בתחזוקת הבית, אין משמעו קבלת העיקרון בדבר היררכיה רוחנית הקיימת בין המגדרים, אלא תביעה לשותפות רוחנית הוליסטית, שיותר משהיא משקפת את הדרישות הגבריות, היא מספקת אפשרות למיצוי טווח הפעולה הנשי. שאינו מוגבל על ידי השיח הגברי, אלא בידי טבע הבריאה, ומשום כך הוא מלא, לפי שיטתן, ברוחניות. אחד התחומים המשמשים, מקור לביצוע השותפות המבודלת, כרוך בגוף ובמשטר הצניעות הכרוך בו. ההנחה עומדת בבסיס הדרישה להצנעה, היא אודות המרחק הבלתי ניתן לגישור בין נשים לגברים. לביקורת המחוייכת לא פעם מדבר הפערים המנטליים בין גברים לנשים, נוספת נימה קנאית יותר ותובענית יותר. גברים מתוארים כמי שאינם יודעים לשלוט ביצרים המיניים. הדרישה להצנעה יש ועוברת בידי המחזקות גם עיבוד רדיקלי ומשמש פתח לדפוס של מעבר משותפות מגדרית לפרישות מגדרית, המגובה בקנאות דתית. דוגמה לדבר אפשר למצוא במה שמכונה בשנים האחרונות תנועת השאלים. אני אכין לזה בכמה מילים. תנועת השאלים הוא הכינוי המחורס לאנשים חרדיות שרובן נמנות על ציבור תנועת התשובה הוותיקה, ההופכות את הצניעות לאידיאולוגיה מופגנת. על מלבושיהן הצנועים ממילא, אותות אנשים שאל רחב וצבעים כאים. השאל הכאה אמור להבליע בעצם את חיטובי גופם.
במקרים קיצוניים נמצא גם נשים האותות בנוסף לשל, גם הן רעלות המכסות את פניהן. תנועה זו אינה מצטמצמת לקבוצה כיתתית. את נשות השלים ניתן למצוא בשכונות חוזרים בתשובה, בבית שמש, כמו, כמו גם בשכונות של משפחות בני תורה ממוצא מזרחי. מבחינה זו הופך השל עצמו למסמן של הדיקות, גם אם אינו מלווה בכיסוי הראש בצורה בולטת. אבל מבט מתבשר בתנועת השלים יכול ללמד גם על הדואליות המלווה את הדינמיקה הזו. מצד אחד, היא נדמת כמפקיעה לרגע את ההכוונה של דרך החיים החרדית ומעבירה אותה מידיים גבריות לידיים נשיות. מצד שני, השיח הזה כמו מקבל נורמות ודפוסי חיים שהתפתחו בין משטר הגברי של החברה החרדית. המתח הזה אכן מזמין מצד אחד התנהלות יצירתית המחפשת כל העת נקודות קצה נוספות, ואלה מצוי כך מתברר בשפע. בה בעת, הוא גם מזמין התערבות מבחוץ למחאות כפולות, מהממלכה הנשית של שיח המחזקות, בהתחזקות המגדרית והדתית. הוא מזמין את היד הגברית הנעלמה להפוך ליד מתערבת, מתרבטת. סיכום. לסיכום. שאלה ותיקה במחקר יחסי הדת והמגדר נודעת למידת התאמתו של המושג פמיניזם לדיון בחברות דתיות אורתודוקסיות, בהן ניתן לראות בצורה ברורה פעולה נשית מאורגנת המציגה עצמה גם כעצמאית. הסיבה להיסוס היא שהמדובר מלכתחילה בחברות הדבקות במסורת דתית שמרנית מיסודה, שמקורותיה בדפוסים גבריים שהלכו ונטבעו לכדי מסגרות חברתיות, אורח חיים דתי, דרכי חינוך וחשיבה דתית. לכך יש להוסיף גם את התגובה החדשנית, החשדנית והקבועה, הקבועה עד המסויגת והשוללנית לשינויים ותמורות מגדריים, הנסמכים על גישה רעיונית מודרנית, שבראשם בולטת העמדה והפעולה הפמיניסטית. במקרה היהודי האורתודוקסי בישראל, ניתן להבדיל אנליטית בין שני מרחבים של התרחשות פמיניסטית דתית. מצד אחד פמיניזם דתי המתנהל בסביבה אורתודוקסית, אך כזו הנחשבת, אם בעיני עצמה או בעיני הצופים בה, כליברלית, ומצד שני, פמיניזם דתי המתנהל בסביבה שניתן לזהותה כאורתודוקסית וכשמרנית מיסודה. במרחב הראשון, הליברלי, אין היסוס להציג עשייה פמיניסטית כפמיניזם. במרחב השני יש התנגדות או הססנות לתיאום מעין זה. המונח פמיניזם, כמו שאמרתי, מתאפס כמרתיע או כחשוד בשותפות לרוח חילונית רדיקלית המאיימת על עתידה של החברה הדתית. בסביבתם של חוגים ליברליים בחברה האורתודוקסית, יופיע הפמיניזם הדתי כפעולה תיאולוגית ופוליטית, לה יכולים להיות שותפים נשים וגברים. נשאי החותרים להשוואת מעמדה הדתי של האישה למעמדו של הגבר. ההנחה המלווה את הפמיניזם הדתי בקרב חוגים אלו, היא שהדת התפתחה מלכתחילה כתופעה תיאולוגית, היסטורית וחברתית נכונה, המבטאת אמת אלוהית. לנוכח ההשתלטות הגברית על מוקדי הסמכות וההצפנה של ההשתלטות הזו כקנונית, נדרשת עבודת פירוק ועיבוד מחדש באופן ביקורתי של המסורת הדתית, על מנת לסייע לתיקון העיוות ולחזרה לדרך הדתית האורתודוקסית, הדרך הנכונה. מטרת הפעולה הפמיניסטית במרחב הליברלי הדתית היא לתבוע מעורבות שוויונית ככל שניתן של נשים בקביעת המציאות הנוהגת האורתודוקסית. ואולם, כפי שכבר הצבעתי בתחילת דברי, הפמיניזם הדתי אינו נותר נחלת חלקי הליברליים של החברה האורתודוקסית. הוא ימצא ביטוי גם בחלקי השמרניים של החברה זו. אולם, אין הוא מוסבר בסביבה זו כעשייה פמיניסטית. הפמיניזם הדתי יקבל בהקשר השמרני כינוי אחר, כותרת שונה, כשבפועל אלה מבטאים את רוח הדברים. רגישות הולכת וגוברת לדבר מקומה של האישה וחברה הדתית, תוך ניסיון להגביר את מעורבותה בה ולהצביע על שותפות בקיום חברה דתית תקינה. דומה כי התיאור המתאים לפמיניזם דתי בחברה דתית שמרנית אורתודוקסית, אולטרה אורתודוקסית, הוא פמיניזם כשר. כשרות במובן הסוציולוגי אינה רק תג הלכתי. היא נשענת על מנגנון של אמון, של פיקוח, של ברור וקידוד סמכותיים, ולמעשה כל מה שאורתודוקסיה יודעת ומתיימרת לעשות טוב. בפמיניזם הכשר לא נמצא חתירה לשוויון תפקידים בין גברים לנשים. תחת זאת נמצאת חתירה לבידול תפקידים ועירוי תוכן משמעותי בתפקידה הרוחני דתי של האישה. הפעולה הנשית המשותפת בסביבה האורתודוקסית והשמרנית תבקש לבדל ככל שניתן מקומה של האישה מתוך ההנחה שללא מילוי יהודה הדתי השלם והאותנטי במרכאות של האישה, בשונה מתפקוד שווה לגבר, תיווצר מציאות דתית ורוחנית שבורה, אם לא חסרה. הדרישה לשותפות מגדרית דתית מבודלת והתביעה המשימתית שבצידה
דוחה את הרצון הפמיניסטי הליברלי בהשוואת תנאיה של האישה לגבר. הפמיניזם הכשר יבקש להותיר את המבנה המגדרי המסורתי בחברה הדתית על כנו, או להחזירו למצב הזה. שכן, אין הוא טבוע לדידו בתועלתנות פונקציונלית, אלא במשמעות רוחנית המתגלה לאורך זמן. משום כך, יתפס הפמיניזם הכשר על ידי נשאיו, נשאיה, בחלקיה של השמרנים של החברה האורתודוקסית, לא כפעולה של תיקון, של רפורמה, אלא כפעולה של חיזוק, של העצמה. הפמיניזם הכשר מצמיח אליטות חדשות, בין אלה הרבניות המחזקות. מעמדם כמו מלמד על המרחק שבין הכשר לבין האותנטי. במושגיה של המסורת היהודית האורתודוקסית, האפשר לדבר על ניסיון להעברת מוקד העשייה הדתית מעזרת הגברים, המקום בו מכונסים גברים בבית הכנסת להובלת התפילה בציבור, אלא עזרת הנשים, המקום המופרד לנשים, המוצאות עצמן שותפות לתפילה, אך לא להובלתה. שיח המחזקות משמש מצד אחד סוכן שינוי, המשתמש ביד הנשית הגלויה לחשיפת מקומה של האישה בחיים הדתיים. מצד שני הוא גם משמש כשומר סף וכסוכן המתקף את הסדרי היד הגברית הנעלמה. התוצאה היא התפתחות של אטרונומיה שמרנית, שניתן להתרשם כי היא מקור הכוח בקרב הרבניות המחזקות. העובדה שמגמה זו פונה אל הקהילה פנימה, אל המשפחה, אל חיי היומיום, ומנסה להוביל גישה רסטורטיבית ברורה, מלמד שבסופו של דבר אינה מדובר בחומר אנרגטי המבקש להרחיב את טווח האפשרויות, אלא משמש בבחינת חומר קרישה על טווח האפשרויות הקיים, תוך ניסיון למצותו בגבולות המותר, גבולות המוסכמים על שיח החיזוק המגדרי. מה שנדמה כמרחב חדש להזדמנויות, להרחבת טווח הפעולה הנשית המשותפת בחלקי השמרנים של החברה האורתודוקסית, אכן מייצר סמכויות חדשות, יצירתיות וקריזמה רבה. ואולם הוא גם מייצר פעולה נשית השותפה לקונפורמיות חברתית ולטקסטורות של ההגמוניה הגברית. היטב תיארה את זה אחת מתלמדותיה של הרבנית עם אמא מזרחי. מטרת שיעוריה של הרבנית, היא כתבה, להגדיל את היש, להיות יותר, יותר יהודיה, יותר אישה, יותר חברה, יותר שמחה, יותר משוחררת. אבל הנקודה זה להגדיל את היש, את הקיים. דומה כי השקט והעידוד בו מתקבלת מגמת הרבניות המחזקות מצד הסמכויות הגבריות בחברה האורתודוקסית, בחברה החרדית, כמו מסביר את הדבר. תודה.